את הסיפור הזה בוודאות עוד לא שמעתם. איך הפכתי להיות מדריך של אמבטיות קרח ואיך בכלל נכנסתי אני לתחום הזה. אז לא הייתי ספורטאי שעשה אמבטיות קרח בשביל להתאושש מפציעות וגם לא שחיין ששוחה בחורף בים. וגם נכנסתי לתחום הזה הרבה לפני שהוא הגיע כטרנד לארץ וגם לעולם. הסיפור שלי מתחיל בגובה 4,800 מטר בערים הגבוהים של פרו, בתקופה שבה התחלתי את החניכה שלי לדרך השמניזם לרפואה מסורתית עם המורה הראשון שלי דון אדוארדו. ומכיוון שהשבט שלו חי כל כך גבוה מעל פני הים, כל המים הם מים קפואים, הם מי הפשרת קרחונים, גם לשתייה, גם למאכל או לבישול וגם לרחצה. אבל מעבר לזה, הרבה קהילות ברחבי העולם משתמשות בטבילה באגמים קפואים כאקט של טהרה רוחנית. כאקט של הקרבת קורבן אישי לפני טקס או חניכה מאוד משמעותיים. הכניסה למים הקפואים האלה היא קשה לכולם. היא כואבת, היא לא נוחה, ויש פה איזה אקט של הקרבה מעצמי לטובת הטרנספורמציה שתקרה בטקס או בחניכה. בנוסף, המים הקפואים, וזה אם אתם טובלים באמבטיות קרח, אתם מכירים, מפקסת את המים בצורה נפלאה, אבל כשהמים הם נקיים, והמים הכי נקיים שיש זה הפשרת קרחונים, יש גם אקט של טהרה אנרגטית ורוחנית. וככה אני הגעתי לתחום הזה, ואז הגעתי לשחות במים באנטארקטיקה. כשהגעתי לארץ בחזרה, התחלתי ללמוד את התחום הזה, להתעסק בתחום הזה ולהביא אותו בצורה המודרנית שלו היום אליכם.